טוב לשר אלקין, הגענו אליך לכפר אלדד בגוש עציון, נציגות של תושבים מהשרון המזרחי, מצור יצחק וכוכב יאיר, מצופים וצור יגאל, משער אפרים וכפר סבא, להגיד לך עד כאן, עד כאן לזיהום האוויר, עד כאן לשריפות הבלתי חוקיות שאוהבות אותנו, עד כאן לטיפול הכושל והחידלון הממשלתי של הממשלה ושלך בטיפול בזיהום האוויר ובשריפות הבלתי חוקיות. אנו פונים אליך יום יום בעשרות פניות, במאות מכתבים, למוקד, לשר, ללשכה, ובאים ומבקשים טיפול מיידי ופיקוח על נושא העבריינים ששורפים יומם ולילה של גזם ואסבסט וכל המוצרים שהורגים אותנו.